אתה מתרגש? בינתיים אני מחוברת כאן למלא דברים, גם למים, גם לדופק. מוניטור. עזוי, כי יש לי צירונים קטנים. מה קורה חברים שלנו, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלנו. היום אנחנו הולכים לדבר על הלידה, כמה חיכינו לה, ואיזה כיף שאנחנו כבר מאחוריה. נספר לכם ככה איך היה, מה היה, איך זה נראה, מה קרה. אז כל הפרטים, בואו נתחיל. ב-21 לראשון, 21, בעצם ילדתי את ביתנו הבכורה. בעצם היה לנו קיסרי מתוכנן, למי שלא ראה את ההתכוננות לחדר לידה, אז בעצם יש לנו את הסרטון הזה בערוץ יוטיוב, רוצים עכשיו לראות. אז לפני שהגענו לבית חולים, בלילה של אותו היום, אז היה לי צירים, שזה ממש ממש מוזר, כי זה לא אמור לקרות. בכוונה תכננו את הקיסרי שלי לשבוע 38, כדי שלא יהיה לי צירים, שלא יהיה לי עירת מים, שלא יהיה לי כלום, שאני פשוט יבוא ואלב. והיה לי צירים, וזה היה ממש ממש מוזר, התחלתי לתזמן אותם, אז באמת זה היה כזה כל 4 דקות, ואז פתאום 20 דקות, ואז עוד 4 דקות, 4 דקות, 4 דקות, 20 דקות. זה היה כאילו משהו לא ברכה לי המילה. לא רצוף. לא משהו רצוף. אז ככה מ-2 בלילה עד 5 בבוקר הייתי ערה עם הכאב הזה. זה לא היה נוראי, אבל זה היה מאוד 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 מציק. צירונים. כן, צירונים כאלה. ב-5 חזרתי לישון, ובאמת בשעה 12 יצאנו לבית חולים. לא הייתה לי איזושהי התרגשות עדיין. מה שכן, אופיר עשה לי מכתב לדרך, וזה היה ממש ממש מרגש. כן, בכיתי, אבל זה היה ממש מרגש. אבל כאילו מהלידה עוד לא התרגשתי, עוד לא חששתי, כל היה סבבה ורגיל. ואז הגענו לחדר ההמתנה, אחרי שבעצם עשינו את כל הטפסים, והביאו לי צמידים, וצילמו את אופיר, או הביאו לו כזה טאג שהוא יכול להיכנס, הלכנו לחדר ההמתנה, חיכינו שם בערך חצי שעה, ואז קראו לנו... פלוס מינוס. כן, בערך חצי שעה אפשר להגיד. בערך חצי שעה, ואז קראו לנו להיכנס לחדר הכנה. עכשיו, בחדר ההכנה כן התחלתי קצת להתרגש, כי כאילו, וואו, הנה זה באמת קורה הדבר הזה. בחדר ההכנה מה שעושים בעצם, הביאו לי מגבונים חמים, מגבוני חיטוי, ממש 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 חמים, שהייתי צריכה לשים את החלוק שלהם, אז לפני שאני שמה את החלוק, לחטא את כל הגוף עם המגבונים האלה. האמת שזה היה ממש ממש כיף, כי הבית חולים קפו, ואז יש לך מגבונים חמים, את ככה מקבלת בוסט. אז זה ממש נחמד, שמתי את החלוק שלהם, אופיר הביאו לו תלבושת מעממת של אח בקורונה, משהו כן. כזה. שקית ניילון בצבע כחול, על כל הגוף. אתם יכולים ממש לראות איך הוא נראה. ושמו לי מוניטור, גם לשמוע את הדופק של הבייבי, גם לראות אם יש לי צירים, למרות שלא אמור להיות לי, אבל היה לי צירים, שזה ממש ממש מוזר, תכף נדבר על זה גם. וחיברו אותי לעירוי. עירוי למה? כדי להביא לי נוזלים, כי הייתי בצום ולא יכלתי לאכול 12 שעות ולשתות שעתיים מראש, אז חיברו אותי לעירוי, וגם הם אמרו שיכול להיות שהצירים נובעים מסטרס, נחבר לעירוי, אם הצירים יפסיקו זה מסטרס, ואם הצירים לא יפסיקו, סימן שבאמת היא מוכנה ללידה, וזה קטע הזוי. קצת שיגעתי את החיות שם, כי כל שנייה הייתי צריכה לשירותים, זה כאילו לא עבר לי הדבר הזה, כל ההיריון אני כל הזמן צריכה לשירותים, אז בטוח שגם שם אני כל הזמן צריכה לשירותים. והיה מלא מלא טפסים למלא, ואחרי החלק הזה בעצם חיכינו ללידה, היינו אמורים להיכנס ב-2 לחדר לידה, זה נדחה עד השעה 4. וכל הזמן, כל כמה דקות, מגיעה מישהי אחרת להסביר, היי אני המרדימה, ככה תראה המחט, זה מה שאני הולכת לעשות לך. וככה כל פעם הגיע מישהו אחר, הגיע גם סטודנטית חמודה שאמרה לנו, היי, אני רק הולכת לצפות בלידה שלכם, זה בסדר? כן, אם את הולכת רק לצפות ולא לעשות עליי ניסויים, אז הכל בסדר גמור. בשלב הזה שחיכינו, היה לי צירים כבר יותר כואבים. כל פעם אני מסתכלת על אופיר, ממי, מה קורה? הוא מסתכל במוניטור והוא רואה את הקו, כמה שהוא יותר עולה למעלה, זה אומר שהציר יותר חזק.
ואני מתאים, איי, יא מאמי, מה זה? כן, זה היה מוזר. אתה מתרגש? כן, קצת שחניים, צריכים לשלם לי על זה. איזה כיף שאתה פה איתי ושאת לא יכולה להיכנס. תפסיק כבר, יום. בינתיים אני מחוברת כאן למלא דברים. גם למים. גם לדופק. מוניטור. עזוי, כי יש לי צירונים קטנים. הנה, עכשיו את רואה את הקו שם? זה היה הצירון הקטן שלך. אוי, מגניב. זה היה ממש מוזר. כאילו, גם הרופא שלי שהגיע לפני כן ואמר לי, מה שלומך, הכל בסדר, הוא כזה, יש לך צירים. כאילו, אשכרה, יש לך צירים, זה לא אמור לקרות, אבל אוקיי, זה טוב שבחרנו את היום הזה. אם היינו בוחרים יום קדימה או שבוע אחרי, יכול להיות שהייתי כבר בניתוח חירום וזה לא היה כל כך כיף, כי אז אופיר כנראה לא יכול להיות איתי בלידה. אז טוב שבחרנו טוב. טוב שהרופא בחר טוב. כן, הרופא, לגמרי. כאילו, כי היה לנו אופציה לבחור. היה לנו אופציה לרדת בין 37 ל-39. וכאילו, אנחנו יותר רצינו את 39, כי חשבנו שהיא צריכה להתפתח עוד. זה מה שהם מספרים? כן, זה מה שהם מספרים, שהם עדיין צריכים זמן. ואז הרופא אמר, 38, תקשיבו לי, אתם לא רוצים להגיע עם ירדת מים, אתם לא רוצים להגיע עם צירים. 38. והקשבנו לו. אז זה היה טוב. בזמן הזה שאני ככה עם צירים, מחכה ללידה, שמחה, לא יותר מדי חוששת, אופיר ככה מרגיע את הצד של המשפחה שלי, כי הם היו מאוד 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 בלחץ, בעיקר אמא שלי. תחשבו להיות כל כך רחוקה מהבת שלה, ולא להיות בלידה שלה, ולדעת שהולך לעבור ניתוח, שזה כבר כזה דרמטי ומלחיץ. כן, זה נשמע לא טוב. אבל בפועל, גם אם היא הייתה פה, היא לא הייתה יכולה להיכנס. לא היה אפשר לעשות החלפות, או יש רק בן אדם אחד, וזה אני. כן, להיות בצד השני, ולדמיין את הגרוע מכל, ותמיד לחשוב על החלק הלא טוב. צריך תמיד להסתכל על הצד הטוב. יש פה רופאים שעושים את זה כל כך הרבה שנים, וזה מה שהם עושים רוב החיים שלהם. לסמוך עליהם, חלק מהזמן. כן, אבל עדיין זה מלחיץ שאתה כל כך רחוק ואתה כאילו... מלחיץ, אבל מה אפשר לעשות? כלום, אבל היא רצה... מה זה היה משנה אם היא הייתה עכשיו נמצאת 10 דקות נסיעה או 10 שעות טיסה? כי היא רואה אותי ישר אחרי, מבינה שהכל סבבה. היא לא הייתה רואה אותך ישר אחרי. בסדר, אז היינו רואים אותה אחרי זה. אתה היית רצה לבית חולים. עדיין, המחשבה שאתה רחוק, זה עצם זה, זה כבר דרמטי ומלחיץ. אנחנו כל הזמן שיתפנו אותם כדי שהם כן ירגישו חלק מזה. וגם היה חשוב לנו שהם לא היו לחוצים. אני אישית ידעתי על הקיסרי הזה הרבה זמן, אבל לא סיפרתי להם עד כמה ימים לפני, כי לא רציתי להלחיץ אותם. לא יום רציתי... לפני. כן, יום לפני החלתי לספר להם שאני עושה קיסרי, כי לא רציתי שהם ישבו עם הדבר הזה במוח כל כך הרבה זמן. למה הם צריכים להיות כאילו, יו, עוברת ניפוח, יו, לדבר עם אנשים? לא צריך את זה. יום לפני, אמא, מחר אני הולדת, זה הולך להיות בקיסרי, אין מה לעשות. וככה זה עבר בשלום, ולדעתי זה היה באמת בחירה טובה כן. שעשינו, וסיפרנו למשפחות אך ורק יום לפני שזה הולך להיות קיסרי. אחרת היו מדברים איתנו כל היום על זה, ואולי היינו יותר לחוצים מזה, אולי. אז בכל מקרה, הגיע השלב שבו הייתי צריכה להיכנס לניתוח, אמרתי לאופיר שעשה לי ככה תמונה אחרונה, שאני מחויכת ושמחה, ככה לא יודעת לקראת מה אני הולכת. ואז בעצם הכניסו אותי לחדר הניתוח, עזרו לי לעלות על זה, על המיטה, כן, קצת ברוכות לי המילים עדיין, אבל עזרו לי לעלות על המיטה, כי הייתה ממש ממש גבוהה, ואני כזה עם הבטן הריון, איך עושים את זה? אז עליתי, ישר איך שעליתי, הם כאילו כבר, יאללה, מתחילים בתהליך, אז המרדימה, אותה מרדימה שדיברה איתי לפני כן, אמרה לי, היי, מה שלומך, תהי רגועה, הכל בסדר, והתחילה להסביר לי כל דבר שהיא עושה, ממש, מאלף עטף. עכשיו יגיע מישהו, יתפוס אותך בכתפיים, אל תהי לחוצה, אני מכניסה לך מחת, המחת היא קטנה, כמו שהראיתי לך, תרגישי 5 שניות שריפה, סופרת איתי, 5, 4, 3, 2, 1, באמת הרגשתי שריפה בגב. זה שורף, אבל זה כל כך שניות, שלא מתייחסים לזה, כאילו כולם אמרו לי, וואו, ההרדמה זה הדבר הכי כואב בעולם, אז כאילו... לא אפשר לדעת, אולי יש כאלה שכן, יש כאלה שלא, כל אחד מרגיש את זה אחרת. כל אחד מרגיש את זה אחרת, אבל אני יכולה להגיד שלי זה היה 5 שניות של שריפה, אבל זה כאילו, את אפילו לא אומרת צ'יפס ואת כאילו כבר לא שם, אז לא באמת ייחסתי לזה חשיבות, זה לא הפריע לי. היום אני לא זוכרת את זה כמשהו טראומטי, בוא נקרא לזה ככה.
וזה עבר, ואז היא אמרה לי, אוקיי, עכשיו אנחנו נרים לך את הרגליים, לא ללחץ, הכל בסדר, חיברה אותי לכל הלחץ דם, דופק, כל מה שצריך. ואז הגיע השלב שהיא אמרה לי, אוקיי, תקשיבי, אימא חמודה ומתוקה, יש לך דופק מאוד מאוד גבוה, דופק 200, תהיי רגועה, הכל בסדר, את צריכה לנשום. הייתי בחוץ. את צריכה לנשום, את צריכה להיות רגועה בשבילך ובשביל הבייבי. זה השלב שבאמת הייתי לחוצה, כי כל ההיריון פחדתי מאוד מהרגשה שאני לא ארגיש את הרגליים, אני לא יודעת למה, אבל ממש פחדתי מזה שאני לא הולכת להרגיש את הרגליים, ושאני רוצה לזוז אותם ואני לא יכולה, וזה ממש ממש הלחיץ אותי הדבר הזה, ולכן היה לי גם דופק מאוד מאוד גבוה, אבל ברגע שהיא אמרה לי זה, יש לך דופק מהיר, את צריכה לנשום בשבילך ובשביל הבייבי, והכל בסדר, וגם היא סיפרה לי ככה את התהליך, היא הרגיעה אותי ברמות על מ-200, ירד ל-140, וירד ככה, אני חושבת ש-140 זה היה כאילו הדופק לאורך כל הניתוח, כי זה גם הייתי קצת לחוצה, אבל שמרתי על איזושהי פרופורציה. אז באמת שזה היה בסדר, ואז בעצם הם קראו לאופיר, אופיר חיכה בחוץ כל הזמן כן, הזה. כן, בזמן הזה, ברגע שהכניסו אותה לחדר, אז אני שם לי כיסא מחוץ לחדר את כל ההכנה הזאת בעצם שאני לא אראה, ואני אשב מחוץ לחדר בכיסא, וככה עשיתי. אמנם היה קטע הזוי, כי בזמן שאני יושב בחוץ, נראה כמות של אנשים שנכנסים לתוך החדר. לא סתם אנשים, רופאים, אחיות, צוות של הבית חולים. ועדיין לא פגשתי עדיין את הרופא של דניאל, כי הוא עדיין לא הגיע. ואני מסתכל ואני אומר, כמה אנשים נכנסים לחדר? מה קורה פה? מתי? מתי כל הדבר הזה קורה ומתי קוראים לי? ואז הגיע הרופא של דניאל. הבנתי שהוא, כי הוא כביכול מנהל את הניתוח שם. הוא גם המנתח. ושהוא הגיע, אז אמרתי לו, עצרתי אותו, ואמרתי לו, תקשיב, המון אנשים יש בפנים. מה, זה באמת צריך להיות? בסוף יש פה קורונה גם בזמן הזה, כאילו, משהו זה... זה הגיוני שיש כזאת כמות של אנשים? הוא אמר, דקה, נכנס לבפנים, מסתכל על כולם, אמר שלום לכולם, יצא החוצה, ועמדנו, יש חלון כזה בצד של החדר, אז הוא אומר לי, בוא תסתכל. התחיל להסביר לי. מרדימה, האחות שעוזרת לה. ילדים, מחלקת, סליחה, פגיעה, ואחות שמתאימה לזה. רופא משפחה, שיתפל חס וחלק כל מה של דניאל, יש פה. יש פה רופא ילדים, פלוס אחות למחלקת ילדים. יולדות, יש פה, לכל דבר יש פה רופא ואח, רופא ואחות. כאילו אי אפשר, אין מה להוריד פה אנשים. היחידה שמיותרת פה, זו אותה סטודנטית שהגיעה, אומר, היא לא עושה כלום, היא עומדת בצד ומסתכלת, זהו. אם זה מפריע לכם, אני יכול להוציא אותה. כל השאר האנשים צריכים להיות שם. באמת, אתה צריך להבין, אני בזמן ניתוח לא יכול לטפל בהכל. אני מטפל נטו, ולהוציא את הילדה החוצה. זהו. אני, אין לי, קורה משהו, חייב פה את העזרה הזאת. אמרתי, אוקיי. הוא באמת מבין, ופה באמת שמחתי עליו בנושא הזה. אז בעצם קראו לאופיר להיכנס, אופיר נכנס, אחרי שבעצם הוא דיבר עם הרופא שלי והבין שהכל בסדר, וככה זה צריך להתנהל. בינתיים מרחו את כולי בפולידין, הייתי צהובה לחלוטין, כי הם צריכים לחטא את האזור שבו הם הולכים לנתח. אופיר בא, ישב לידי, התחלנו ככה באמת להתרגש, כי הנה זה קורה, שמו לי כזה מדבקה שחורה, הייתי נראית כמו יצור, אבל מדבקה שחורה שמראה בעצם כל הזמן את המתחום, את החום גוף שלי. זה מתחום. כן. מתחום בצורת מדבקה. בדיוק, שכל הזמן אני יכולה לראות מה החום גוף שלי, וזה ממש ממש אפקטיבי לניתוח, כי חלילה אם עולה חום, משהו יסתבך. אז באמת, ברגע הזה היינו, לפחות אני ממש התרגשתי כבר, כי ידעתי שעוד קצת אני הולכת לפגוש את הבייבי שלי. באותו רגע שאופיר איכשהו נכנס והתיישב לידי, הם התחילו בניתוח, זה היה כאילו ממש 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 מהר. לא הרגשתי שום כאב, כן הרגשתי איפה נוגעים בי, אני יודעת בדיוק איפה הם נוגעים בי, אבל אין לי שום כאב, לא מרגישה שום משהו חד, שום דבר. כן מרגישה את הגוף שלי כזה זז, כי הם מזיזים אותי, אבל זה קטע הזוי. וגם המיטה, היא הייתה על כמו מזרון, שהוא מנופח באוויר והוא חם ברמות, כי החדר ניתוח הוא כפור, וזה הדרך שלהם לשמור ככה על הגוף שלי חם. אז זה היה מדהים מבחינתי, כאילו פחדתי שיהיה לי כפור, אז הם סדרו את הפינה הזאת. ואז אני זוכרת שכזה, הם ממש, ממש תלתלו אותי, כאילו העץ צריך להילחם איתה שתצא, זה היה ממש ממש מצחיק. ואז הרופא אמר, אוקיי, אתם מוכנים? תכף אתם תתחילו לשמוע בכי, אבל עכשיו זה הכמה שניות שלכם להיות עדיין ברוגע, בלי בכי, ל-21 שנה הקרובות.
אז באמת חיכינו, ואז הוא הוציא אותה, וזה היה הדבר הכי מרגש. בשנייה ששמעתי בכי, אני התחלתי לבכות, ממש לבכות. הם הוציאו אותה, נגבו אותה, ואז אופיר הלך איתה לצד, זה היה עדיין באותו חדר. הם עשו לה את השקילה, והם עשו לה את החיתוך של החבל טבור, שאופיר חתך אותו. איך זה היה? מגניב. כן? כן, מה? צ'יק. זה מספריים. בסדר, עדיין, זה מרגש כזה. אה, כן, לא יודע. יואי, אופיר, אתה הכי הייתי של סיטואציה. זה רק לחתוך, מה? זה לא שישבתי לילד אותה. עדיין. בסך הכל לחתוך. טוב, שאני הייתי מתרגשת. כן, אבל הם ממש חמודים. תביא את המצלמה שלך, אנחנו נצלם. תביא את הטלפון, בוא, אנחנו נצלם. אני מרגיש שהאחות אחת שם הייתה רק צלמת. הייתה על גדר הצלמת שלנו. ואז איך שהם שקלו אותה וניקו אותה וראו שהכל בסדר איתה, הניחו אותה עליי ועשינו כזה, זה סוג של סקין טו סקין, זה לא ממש, כי היא כולה עטופה עדיין ואני עוד מנסים ככה לסגור ולהבין מה קורה שם למטה. אז זה היה כזה מיני סקין טו סקין. ברגע שסיימנו את החלק הזה, וזה היה הדבר הכי מרגש, באמת נקודה מרגשת ביותר בחיי הדבר הזה. אז ביקשו מאופיר ומהנסיכה הקטנה שלנו לצאת לכיוון החדר התאוששות, לאן שאני הולכת להגיע עוד מעט, כי כרגע הם צריכים לתפור אותי. אז אופיר והנסיכה יצאו לחדר התאוששות, ואז אני בעצם נשארתי בחדר לעוד איזה רבע שעה בערך, הם תפרו אותי, גם לא הרגשתי כלום, ואז הם העבירו אותי מהמיטה של חדר הניתוח למיטה שלהם, ולקחו אותי לחדר התאוששות. בחדר התאוששות, מעבר לזה שהם חיכו לי, אופיר לא אכל בכלל, הוא סוג של היה בצום כמוני. באמת ברעב. וגם הנסיכה. לא קיבלתי נוזלים. הוא לא קיבל כלום, קיבל בוקס. והנסיכה שלנו גם לא אכלה שום דבר. אז בקיצור, מה שקרה, שכולנו היינו רעבים מתים, ואני כל מה שהיה חשוב לי לשאול את האחות שם, מתי אני יכולה לאכול? אז היא אמרה לי שעדיין לא, והיא הולכת להביא לי כמה כדורים, ככה למנוע את הכאבים שהולכים להגיע. כדאי לא הרגשתי כלום, וכל כמה דקות הם באו, תנסי להרים את הרגל, תנסי להוריד את הרגל. לחצו על הבטן. לחצו לי על הבטן, בשלב הזה עוד לא הרגשתי. אז כאילו זה היה בסדר. ואז באמת באה אחות והתחילה ללמד אותי איך אני אמורה להעניק את הילדה. והעניין הוא שכאילו, רגע, אני רק השנייה ילדתי, פתאום יש לי ילדה, פתאום להעניק זה כאילו קטע מטורף, אבל לומדים כל כך הרבה בבית חולים, אז באמת היא לימדה אותי. בשלב הזה לא באמת הבנתי יותר מדי, אבל כן ניסיתי כל מה שהיא אמרה. וזה היה נראה כאילו בסדר, כי אני לא באמת יודעת איך זה אמור להיראות, אז זרמתי עם הסיטואציה. ובחדר התאוששות הם גם הביאו לי קרח, שזה היה האוכל שלי. ואני כזה, וואו, מסביע, ממש לא. אני הייתי כל כך רעבה. הרבה קרח. כאילו מה, אתם רציניים איתי? זה מה שאני אמורה לאכול, אני גובעת ברעב, אבל עדיין לא יכולה לאכול אוכלת קרח. טוב שיהיה. זרמתי עם הסיטואציה, לקחו אותנו לחדר שלנו, ולפני כן לא היה לנו שום דבר בחדר, אופיר לא הביא אותו במזרדות. כן, הכל היה באוטו. הכל היה באוטו. כן, מה אני אסחב את זה לחדר ניתוח? כן, כאילו, מיותר. אז הכל היה באוטו, לא היה לנו שום כלום, שם אותנו בחדר שלנו, ואז בעצם התחיל כל התהליך של הלמידה, ומה עושים, והנה יש פה ילדה, וכאילו, וואו, זה היה מטורף. עזבו שכל שנייה נכנסו לנו לחדר, נו, איך קוראים לה? אין לה עדיין שם. עכשיו, באמריקה זה מאוד מאוד מאוד, כאילו, ככה הם חיים, הם מגיעים לחדר לידה, כבר יש להם שם, יש להם הכל. הם יודעים בדיוק איך יקראו לה, יש להם כבר סדינים עם השם שלה, קובעים עם השם שלה, הכל. ואנחנו הגענו לשם, היה לנו שם בראש, והוא פשוט לא טעם את הילדה, כאילו, זה פשוט לא מתאים, אי אפשר לקרוא לה ככה. אז פשוט כמה ימים היינו כזה, לא, אין לה עדיין שם, אין לה עדיין שם. חשבו שאנחנו איזה הורים משוגעים, אבל לא נורא. אני רוצה לספר לכם איך זה ככה התקדם ואיך הגענו לשם שבחרנו. ואז באמת באו ולימדו אותנו הרבה על הנקה ועל... על מה עושים איתה בכלל, איך מחליפים טיטול. כן, כי בסוף היא נשארת איתנו בחדר. היא איתנו מהרגע שהיא נולדה, עד הרגע שיצאנו, עד היום, עד הרגע. כן, אבל איתנו בבית חולים. היא איתנו בבית חולים בכל רגע, כל רגע נתון. הילדה לא יוצאת לשום, היא לא יצאה מהחדר עד הרגע שהשתחררנו. כן,
שום בדיקה, שום דבר, שום דבר. הכל, הכל בחדר. קורה בתוך החדר, חיסונים בחדר, בדיקות דם בחדר, בדיקות שמיעה בחדר. כל הבדיקות שבעצם עושים לילוד, עשו אותם בתוך החדר, הם מגיעים עם עמדות ניידות והם עושים את זה בתוך החדר, החדר מספיק גדול גם בזה. שזה משהו מדהים לדעתי. הגענו לחדר, באמת הגענו יחסית מאוחר לחדר, בסביבות השעה 7:30, 8, מתי מרעב. גובים, אני על קרח, ואופיר על כלום. ואני מסתכל, עכשיו דניאל עדיין לא יכולה לאכול כלום, חוץ מקרח. והאחות מביאה לי את הילדה, תחזיק אותה. עכשיו, אני החזקתי אותה בכל הזמן בחדר התאוששות. אני אומר לה, לא, תשאירי אותה שם. עכשיו אני חייב להזמין אוכל, אני לא יכול להחזיק את הילדה מהרגע שהגעתי לפה, עד הרגע שאני יוצא מפה. יש לה מיטה, בדיוק בשביל הדברים האלה. אני צריך לארגן את הדברים שלנו, ואני צריך להזמין אוכל. ואז היא חשבה שאני בכלל חרדת לידה. ואז היא התחילה את כל הנושא של לבדוק אם באמת, אם יש לי איזושהי בעיה פסיכולוגית עם זה שנולדה לי ילדה, אם אני קנאי למשהו. אז הסברתי לה שהחזקתי אותה כל הזמן, והנה מתחילה להשמיע להשיב. רגע, אני אלך לטפל בה, ואתה יכול להמשיך את הסיפור. אז בעצם, היא חשבה שיש לי איזושהי בעיה פסיכולוגית עם קינה לגבי הילדה, אבל אני באמת חושב ש... רגע שנייה אחת, צריך לעשות פאוז, יש לה את המיטה, אם היא רגועה, אין צורך להרים אותה, ואין צורך לחבק אותה באותו רגע. לתת לי את ה-10 דקות רבע שעה, לסיים להרגל את הדברים שהבאתי. להזמין אוכל, דבר מינימלי. כי לא היה בא לי על כל הקרונפלקסים למיניהם שרצו להביא לי ואיזה קריך שאין לי מושג מה יש בפנים. אני מעדיף לקנות משהו שיביאו לי את זה. באמת, יש שירות של משלוחים של איזושהי מסעדה קרובה עד לחדר. את לא צריך לצאת, לא צריך שום דבר. דופקים בדלת, מביאים לכם שקית עם אוכל ואוכלים. באמת, אחד הדברים הנחמדים שישר חיברתי זה היה רמקול ושמתי לנו כזה קצת מוזיקת רקע. הרופאים באים, לא משנה מי בא, תמיד יש מוזיקה ברקע. כי זה נותן קצת אווירה של, אווירת בית, אווירת חופש כזה. ופחות אווירת בית חולים, קרלי, אורות לבנים ו... ואווירת בית חולים באופן כללי. הגיע הלילה, אחרי שכל כמה שעות נכנס, כל שעה בערך נכנסת מישהי אחרת לבדוק, לתת כל מיני, לעשות בדיקות בעצם לדניאל. ולבת שלנו. מיד אחרי שהגיע הלילה, שמנו את הראש בשעה טובה, הייתה לי מיטה נפתחת והלכתי לישון, וגם דניאל, וקמנו באמצע הלילה להאכיל אותה, והאמת שהלילה הראשון היה ממש נחמד, שקט. אז הגיע הלילה השני. ביום השני כבר בבוקר אמרו לנו, תשתדלו לישון כמה שיותר במהלך היום, כי הלילה לא הולך להיות פשוט. וזה מדהים שהם יודעים את זה, כנראה זה איזשהו משהו שהוא די קבוע. כשהגיע הלילה השני, זה באמת היה לו פשוט. כי גם היה קר מאוד בחדר, ואי אפשר היה לשנות את המזגן. וגם לילדה היה קר, עם הבגדים ששמנו לה, עדיין היה לה קר, וגם היא רעבה. וזה היה תהליך כזה של כל הנושא של ההנקה, עם היועצות ההנקה שהגיעו, ועד שהבאנו לה קצת פורמולה, ואני באיזשהו שלב פשוט הבנתי שלילדה קר ואין מה לעשות. לא נוח לה במיטה הזאת לבד, לקחתי אותה, הרמתי אותה, חיברתי אותה עם טטרה כזאת ליד שלי ולגוף שלי והלכתי לישון איתה. והיא ישנה מעולה. ביני לבין קיר, כן? לא ביני לבין צד הפתוח. מסוכן, מסוכן, כן? זה יצר שקט והצלחנו להירדם כולנו. ישנו כמעט עד 9:30 בבוקר. טוב, התחלפנו. עכשיו אני אספר לכם ככה את החלק שלי. אז באמת, מה שממש ממש אהבתי שם, שיש שם יחס מטורף וכל מה שצריך מבינים לך ואוכל מתקשרים אליי, זה התפריט להיום, מה את רוצה? אנחנו אישית בחרנו כשר, אז גם הביאו לנו מקרר לחדר, אז הביאו לנו אוכל כשר ומה את רוצה? גם בכשר יש תפריט, את מעדיפה חביתה, את מעדיפה פרנץ' טוסט, מה שאת רוצה. באמת היחס שם היה יותר ממדהים, כל הזמן באו, ניקו לנו את החדר, שאלו אותנו אם אנחנו צריכים דברים, כל דקה מי שהגיע עם כוס ג'ארה של מים, את צריכה לשתות, את צריכה לשתות, את צריכה לשתות. אז כן, היה המון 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 בדיקות, במיוחד לי, לחץ דם, דופק וכאלה. ביום הראשון והשני המון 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 ברמה שלא יכלתי לישון, ובימים הראשונים בבית חולים, זאת אומרת ביום הראשון והשני, לא ישנתי בכלל. איך שניסיתי לעצום את העין, מי שבא לבדוק אותי, איך שניסיתי לעצום את העין, הייתי צריכה להתייחס לילדה ולנסות להניק אותה.
אני אישית בחרתי בלהעניק, הם גם שואלים את זה מראש, האם את רוצה להעניק או שנדע נשים לך כבר פורמולה בחדר, אז בחרתי להעניק. אני הולכת לעשות על זה פרק אחד שלם, כי זה... יש הרבה דברים שלא ידעתי ועדיף שהייתי יודעת אותם מראש, ואני חושבת שחשוב שידעו אותם, אז אנחנו נדבר על זה כבר בסרטון אחר. באמת, הגיעו יועצות הנקה, וכל פעם יש יועצת הנקה אחרת, הן מתחלפות, והן הסבירו לי מה לעשות, ואיך לעשות, ואיך כדאי. לא תמיד האדם מתחברת כמו שצריך, אז לפעמים צריך קצת עזרה או לשאוב, אז באמת צריך ככה לראות מה שהכי נכון לך ולילדה שלך, זה לא כזה נורא לשאוב, לא צריך לקחת את זה בקטע רע. ביום השני גם הבאנו לפורמולה, כי פשוט זה לא היה מספיק, הילדה הייתה ממש ממש רעבה, איכשהו אני לא הצלחתי, היא לא הצליחה, שום דבר לא להתחבר. הרגשתי מאוד רע עם זה שאני מביאה לפורמולה, אבל כאילו ביום שאני מסתכלת על זה, פורמולה זה לא דבר רע, זה לא רע, העיקר שהיא לא תהיה רעבה, זה יותר חשוב מהכל. וזהו, את באמת אהבתי מאוד את הגישה של החיות שם, ואיך שהכל ככה הסבירו לנו והדריכו אותנו ולימדו אותנו מי להחליף טיטול, לקלח אותה, לממש ממש הכל מהכל, ודאגו לי המון המון המון. בתכלס, אחרי יום, כאילו ביום למחרת, בוא נגיד 16 שעות מאז הניתוח, הייתי צריכה כבר לעמוד על הרגליים, עשיתי את זה, זה לא היה קל, אל תשכחו שהייתי על כדורים, אבל ביקשתי מהם לא את הכדורים הכי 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 מטורפים, אלא משהו באמצע, זה נקרא טיילנול כאן, הם רצו להביא לי פרקוסט, למי שמכיר, זה כדור שממש ממש מפיל, כאילו אני יכולה גם לישון המון, וגם כאילו זה כדור ממש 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 חזק, לא רציתי את זה, רציתי ככה להרגיש עדיין ולהבין את מד הכאב שלי, ולנסות ככה להתנהל בתוך זה, אז טיילנול זה גם אופציה לא רעה, זה מה שאני עשיתי. לא להיות גיבורים ולהגיד אני לא רוצה כדורים, זה לא פשוט, זה לא משהו שקל להתמודד איתו, אז כן לקחת כדורים, לא חייב את הכי אהובה. ובאמת אז הרגשתי ככה את הכאב אחרי מספר שעות מהכדור, ואז הם הביאו לי עוד כדור. וזהו, היו גם פעמים שהם באו לשאול אותי אם אני רוצה עוד כדור, אמרתי להם תחכו עם זה עוד שעה, שעתיים, כי אני עדיין לא מרגישה צורך. ואז שקמתי, היה לי קצת יותר קשה, הפעולה הזאת היא ממצב שכיבה לבוא לקדימה, פעולת שרירים, שרירי בטן, זה מה שהיה לי קשה, אבל כמובן שיש את המיטה שהיא מתכווננת, אז הרמתי עד הסוף שאני יכולה, וניסיתי ככה להסתובב בזהירות ולקום מהמיטה, ללכת זה היה גם קצת קשה, אבל עשיתי מה שאפשר. אני זוכרת שממש פחדתי ללכת לשירותים, אבל זה לא היה כזה נורא, כאילו גם על לשבת ועל לקום, זה לא היה ממש ממש נוראי. נראה לי שזהו, כאילו זה היה פשוט ללכת מאוד מאוד לאט, מרגישים שידיים כואב. אחרי זה הייתי צריכה להתקלח, רציתי כבר מאוד להתקלח, ומצד שני מאוד פחדתי להתקלח, כי כאילו אני לא יודעת איך זה יהיה. אז כן עשיתי את זה, שמתי ככה סבון, לא שמתי סבון על אזור הניתוח, אבל שמתי רק מסביב כמה שאני יכולה, ויש שם מעקה שאפשר לתפוס בו תוך כדי שמתקלחים, אז ככה זה מאוד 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 עזר. אני לא יודעת למה אני ממש רעדתי כשהתקלחתי, אני חושבת שזה שילוב שהיה לי מאוד קר והיה לי גם כואב, אז ככה, הכאב הוא לא מהמקלחת, הוא פשוט בכללי מהניתוח. וגם בבית חולים היה ממש קר, אז עצם זה שהבאתי פליז, זה היה הדבר הכי נכון לעשות, כאילו ישנתי רק עם הפליז וזה היה פשוט מחמם ברמות, בלי זה קפאתי מקור. וזהו, היה לי ככה יומיים כאלה של סלואו דאון, הלכתי ממש לאט, וגם לעבור משכיבה לספה, לקח לי כזה זמן, אבל עשיתי את זה, וניסיתי ככה ללכת בחדר, אני לא יצאתי מהחדר וזה טעות, הייתי צריכה לצאת מהחדר להתחיל ככה ללכת יותר, אבל הייתי ממש עצלנית, כאילו רציתי רק להיות בחדר, להיות במיטה או להיות בספה, וזהו. אחרי זה כבר שיכלתי לאכול כמו שצריך, אז גם חברים שלנו הביאו לנו ארוחת שישי מטורפת, כי היינו שם חמישי, שישי, שבת, אז אכלנו באמת מטעמים של בית, אין עליכם, היה טעים ברמות, הכינו לנו חלה ואורז וציצות, ואפונה, כאילו אין, זה היה באמת מדהים ברמות. וזהו, ואז בעצם שאלו אותנו אם אנחנו רוצים כבר להשתחרר ביום השני, כי נראיתי ממש ממש טוב, הייתי לגמרי סבבה, אז אם אנחנו רוצים להשתחרר ביום שבת, או שאנחנו רוצים להשתחרר ביום ראשון, אני החלטתי שאני רוצה עוד יום אחד, כי כל הידע הזה שיש שם הוא שווה זהב, גם מבחינת היועצת הנקה, וגם מבחינת זה שעוזרים לך, ואת לא צריכה רגע לתפעל את כל הדברים בבית, הייתי צריכה עוד יום מנוחה, אז אמרתי להם אני רוצה להישאר עוד יום, ונשארנו עד יום ראשון במקום עד יום שבת.
וזהו, וככה בעצם היה הסיפור הלידה שלנו, זה היה ממש מרגש וכיף. וככה שלושה ימים לא היה לה שם, ובסוף בחרנו ככה את השם נאיה, שממש הסתכלתי עליה וראיתי שהשם הראשון שרצינו לא עובד, אז ראיתי שהיא כזה או נאיה או נויה, ואז נאיה ממש התחבר לי, גם זה נון של דניאל ואלף של אופיר ושם השם וכזה ברכה מהשם, אז באמת שהכל ככה התחבר לטובה והיא נאיה שלנו. וזה היה ממש גם מרגש כזה לתת לה שם. כל הזמן היה שום מסלוק, אז עכשיו יש לה שם. וזהו, אני חושבת שבסך הכל הלידה עברה באמת טוב. ההחלמה הייתה קשה קצת, היא לא הייתה כל כך קלה, היא לקחה זמן, אבל זה לא היה משהו מאוד מאוד נוראי וטראומטי וכזה. אני יכולה להגיד שיש משהו מאוד מאוד מדהים בלדעת מתי אתה הולך ללדת ולהתכונן לזה נפשית, ובאמת אני הכנתי את עצמי כל כך טוב שלא הייתי בסטרס או טירוף או משהו כזה, אז באמת מהבחינה הזאת עשינו את זה הכי טוב שאפשר. על מהלך ההחלמה וחודש בבית אני אספר לכם בסרטון אחר, כי זה כזה עוד המון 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 מה לדבר עליו, אז אני לא רוצה שהסרטון הזה יהיה ארוך מדי, אבל זה סך הכל סיפור הלידה שלנו. ואם יש לכם עוד שאלות אז אתם מוזמנים לשאול אותנו ונשמח לענות. וזהו, שיהיה לכולם בבריאות ובכיף ובאהבה ושבוע נפלא, אוהבים אתכם.